כולנו גאים בטיפול מסור ומקצועי שאנחנו נותנים למטופלים, אבל ברפואה המודרנית, הנושאים שעליהם עומדת הקרדיטציה, רובם ככולם, הם נושאים שהוכחו כתורמים לבטיחות המטופל ולאיכות הטיפול. המחלקה בשערי צדק היא מחלקה חדשה, אבל האנשים שהקימו אותה הם אנשים עתירי ניסיון, ככה שסך הכל הניסיון המצטבר במחלקה החדשה הזאת הוא רב מאוד. הפעולה עברה בהצלחה מרובה, פעם ראשונה בארץ, ואיך אומרים, אנחנו עכשיו רק מתחילים להיות עם ברק בעיניים. זה פעם ראשונה שהסוג הזה של השתי לגזע המוח נעשה בארץ. קיבלנו תגובות ממש טובות. בינתיים קצת אפשר לנשום לרווחה, ואנחנו ממשיכים עכשיו לסגירה של הניתוח. ילדים זה לא מבוגרים קטנים, הם צריכים טיפול מיוחד, הבחנה מיוחדת, סטאפ מיוחד של המקום איפה שנמצאים. יש לנו מטרה עליונה שלילד לא יכאב כלל,